סיוון רב, אורי אריאלי, וחנוך דב, אבישי בן חיים. הם כולם, כן, אנחנו שמנו רגל בדלת, חיבינו את האור, הם לא מפסיקים להיכנס. איפה שאני עובד, גם שם אנחנו מתווכחים לפעמים על כל מיני דברים. ואז מישהו בא ואומר, מה פתאום? הביטחון זה הכי חשוב, צריך לקנות מטוסים. מטוסים ואמבולנסים זה גם מאוד חשוב. נכון, הכל חשוב. אז מגיעים להסכמה. אנוכי הקטון רוצה להיות בין אלו המאירים את היפהפייה הנרדמת שלנו. אנחנו צריכים שהבית היהודי שלנו יהיה אכן בית של ילדותיו פתוחות לכולם, גם לאלו שהם לא בדיוק בדיוק כמונו. ים כנרת המון רב תפארת גן אל שם נטוע בו עץ לא ינוע. יושב ראש, כנסת נכבדה, מגשר הכנר כאוף בלתמי מפי הנביא אליהו.